נעמי אהבה לדבר והרצתה, נפגשה עם חיילים לדבר על שירות נשים בצבא. בין היתר היא סיפרה איך הם ישבו במשוריינים, כתף אל כתף, רגל אל רגל, גברים ונשים צמודים, בלי מחיצות ובלי הפרדות. כדי להדגים את ההקצנה שאנחנו עוברים בשנים האחרונות, היא סיפרה כמה פעמים באמת על בני עקיבא, שכיום גם בגן מפרידים ילדים מילדות, ילדות כבר בגיל כילדות כבר מתלבשות צנוע, לעומת מלחמת השחרור, גוש עציון היו כמה, היו שלושה קיבוצים דתיים שם הלכו עם מכנסיים קצרים. בנות, שלא כמו היום. הוסכם שהיה בפלמ"ח שוויון במעמד הנשים והגברים, ואני על זה רוצה להרחיב ולנסות לקשור את העבר להווה ולאקטואליה. צריך לתת את הרקע לשוויון הזה בפלמ"ח ועם כמה מושגים. אז קודם כל אנחנו מדברים על הפלמ"ח. הפלמ"ח הוקם ב-1941 ככוח צבאי סדיר של ההגנה. בשיתוף עם הבריטים, המטרה של הקמת הפלמ"ח הייתה להכין איזה כוח גרילה למקרה שהנאצים יפלשו, יכבשו את ארץ ישראל. היה איום על ארץ ישראל, והפלמ"ח הוקם ככוח גרילה למקרה שיפלשו. הפלמ"ח היה כפוף להגנה. ההגנה הוקמה ב-1920 בתפיסה של הצורך בהגנה ארצית. ההגנה הוקמה ב-1920 ביוזמת תנועת אחדות העבודה בכנס שהיה בחוות כנרת. חוות כנרת הוקמה ב-1908 כמקום הכשרה לעולים חדשים לעבודה חקלאית בהתיישבות היהודית. בפועל חוות כנרת הייתה כור היתוך לחשיבה אידיאולוגית, ובין היתר חוות כנרת הייתה תשתית אידיאולוגית להקמת ההסתדרות, תנובה, סולל בונה, וכמובן להגנה. בסמוך לחוות כנרת הוקמה חוות העלמות. במוצר חוות העלמות שימשה להכשרת נשים לעבודה חקלאית. בפועל החווה שימשה ככור היתוך חינוכי לעולות חדשות ללימוד השפה העברית, לאהבת הארץ והטבע ולשוויון בין המינים, כמובן שוויון יחסי לאותה תקופה, להתחלת המאה ה-20. פה נפתח המעגל, חוות העלמות שצמודה לחוות כנרת, שבחוות כנרת הוקם ארגון ההגנה. ארגון ההגנה שהקים את הפלמ"ח, והפלמ"ח היה כפוף אליו, ונעמי עורב שדיברה באמת על השוויון, באמת על השוויון ועל המעמד השווה שבין גברים ונשים, דיברה בפני חיילים בצה"ל. ואני רוצה לקשר את זה עכשיו באמת לאקטואליה. לאור השינויים החברתיים ולאור התפיסות האידיאולוגיות החדשות שאנחנו רואים בשנים האחרונות, במיוחד בשנה האחרונה, לגבי מעמד האישה, אנחנו לא יודעים עדיין איך יהיה עם מעמד האישה והשוויון, מעמד הגברים, התהליך שהתחיל מההתיישבות היהודית בעלייה השנייה. אנחנו לא יודעים, אבל נראה שזה יש פה איום וסיכון על מעמד האישה. אף אחד לא אמר לך אף פעם, אין סיכוי שאת עושה את זה, את אישה תשבי בצד הרגע. לא, אף פעם לא אמרו לי את זה, חסר שיגיד לי. אף אחד לא אמר לי את זה. לא, אני לא אוהבת, סליחה, אני מוכן להגיד משהו, אולי אני כזו, אני לא אוהבת. הבנים כאלה, הבנות כאלה, זה לא ככה, זה כן ככה, צריך להיות ככה, צריך להיות ככה. שיש דברים מקובלים, אני נגד זה, כל אחד הוא בפני עצמו. אישה בפני עצמה היא יכולה להיות כמו גבר, או כמו אישה, או כמו מלאך מן השמיים.
וכל אחד הוא יחיד, ולא לשפוט נשים, גברים, מה זה? אני שונאת את זה.